באיזשהו מקום הרגשתי שאני כבר יודעת הכל, ובעצם אני לא צריכה לראות את זה, כי אני מכירה את הנושא הזה היטב, אבל בכל זאת, באיזשהו שלב החלטתי שאני חייבת, וראיתי וחידשה לי. זה די תעלומה בעיניי. זה תעלומה איך, למה בן אדם אחד שעומד מול כיתה, ובעצם זאת הרצאה פרונטלית, נטולת יותר מדי עזרים, ואיך היא כל כך אפקטיבית. אבל פשוט התשובה היא באישיות שלו. פשוט בן אדם כל כך קריזמטי, ושמצליח להעביר את זה, והוא כל כך חי את זה. הרי הנושא הזה הוא לא קל לאנשים. אנשים מעדיפים לא לדעת. ואיכשהו משהו פה בווירליות, בתחושה הזאת שאם אתה לא רואה את זה, אתה לא בעניינים, גרמה לזה שאנשים כן מתמודדים. והאפקט הוא מדהים. אני חושבת שזה חשוב שכולם יראו את ההרצאה הזאת. אני חושבת שזה ככה פתיחת הדלת להבנה של באמת מה זו תעשיית הבשר ומה היא עושה. ומה ההשלכות שלה על כל העולם, עלינו, על הבריאות שלנו, על החיים של כל כך הרבה מיליארדים של חיות שהן פשוט חסרות אונים, ואנחנו עושים בהם כרצוננו.